מוקד שתעשה בקיץ? הולך לאיזשהו לימוב או הולך לחברים. מה יכול להיות מסוכן דברים שילדים עושים בקיץ? הם יכולים להידרס, הם יכולים להיפגע ממשהו. איך האפינג יכול לעזור לילדים באדר? הם יכולים להכיר יותר חברים ככה, שכאילו הם הכירו אותנו, ולזכור את זה כחוויה, ושגם אם נעשה עוד אפינינג, אז לא יהיה לנו שם בבית, ונקרא להם. איך ההפנינג שלכם יכול לעזור לילדים? שהם במקום להשתנה נגיד יום אחד בבית, הם נגיד אפשר לעשות את האפינינג יותר פעמים, ואז הם כאילו ילכו ולא ישתנה בבית. יפה. שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. Bye.